ויני את שלמוס לשון, שיעור 11, שיעור תרגול. כעת אתם משתתפים ומחליפים את רינה בדו-שיח. דוד ישאל אתכם שאלות, ואני אומר לכם מה עליכם לענות. רינה, estás en casa? ענו כן, הדלת פתוחה. Sí, la puerta está abierta. ¿Qué hermoso apartamento tienes? אמרו תודה, היא לא רעה. Gracias. No es negro. ¿Dónde haces tus lecciones? ענו במטבח על השולחן הזה. En la cocina, sobre esta mesa. ¿Y de aquella banda? ¿Cuál lo tienes? אמרו האמבטיה והשירותים. El baño y el cabinet. בדו-שיח פגשנו אקי הוונדה, אסטה מזה. הבה נכיר את כל הכינויים הרומזים. אסטה, אסטה, אסטוס, אסטס. אסטה, זה או הזה. אסטה, זאת או הזאת. אסטוס, אלה או האלה. ואסטס, אלה או האלה ממין נקבה. Este libro, esta mesa, estos libros, estas mesas. כעת נעבור לאקל, אקיה, אקיוס, אקיאס. אקל, ההוא. אקיה, ההיא. אקיוס, ההם. אקיאס, ההן. אקל ליברו, הספר ההוא. אקי המזה, השולחן ההוא. אקיוס ליברוס, הספרים ההם. אקיאס מזס, השולחנות ההם. חזרו. אסטה אסטה אסטוס אסטס. אקל אקיה אקיוס אקיאס. בואו נתרגל. אתם משלימים את הכינוי הרומז המתאים על פי הדוגמה. Este es el baño. זה חדר האמבטיה. עכשיו אתם החליפו בניו בקוזינה ושנו כל מה שיש לשנות במשפט. במקום este es el baño, אמרו את המשפט עם המילה קוזינה. מצוין. Esta es la cocina. במקום la cocina, אמרו los elevos. Estos son los elevos. במקום los elevos אמרו el libro. Este es el libro. במקום el libro אמרו las casas. מצוין. Estas son las casas. עכשיו נתרגל עם אקל, אקיה, אקיוס ואקיאס. דוגמה, אקיוס אלבוס son buenos. התלמידים ההם טובים. החליפו אלבוס בקזס. אקיאס casas son buenas. במקום casas, apartamento. Aquel apartamento es bueno. במקום apartamento, mujer. Aquella mujer es buena. מצוין. כעת אני אשאל אתכם שאלות ואתם ענו לי על פי הדוגמה. ¿Qué baño es chico? Este baño es chico. ¿Qué baño es chico? Este baño es chico. עכשיו אתם. ¿Qué cocina es buena? Esta cocina es buena. ¿Qué mesas son grandes? Estas mesas son grandes. ¿Qué apartamentos son buenos? Estos apartamentos son buenos.
עכשיו נעשה את אותו התרגיל עם aquel, aquella, aquellos ואquellas. דוגמה. ¿Qué apartamento es grande? Aquel apartamento es grande. ¿Qué mesa es buena? Aquella mesa es buena. ¿Qué elevos son buenos? Aquellos elevos son buenos. ¿Qué elevas son hermosas? Aquellas elevas son hermosas. ולסיום, אמרו בלדינו, התלמידים ההם. aquellos elevos. הספרים האלה. estos libros. הבית הזה. esta casa. הכיתה הזו. esta clase. והשולחנות האלה. estas mesas. עד כאן, ויני את שרמוס לשון שיעור תרגול 11.